مهم بطوها ده بن يمين אם מישהו רוצה לקצר, הייתי אומר, רבותיי, כזה ראה וקדש. תראו איך הרב מגול נהג, כך תנהגו. זה הכל, גם את הדרשה שלי. איזה מסירות, איזה אהבה, איזה השקעה, איזה קדושה, איזה טהרה, הכל לשם שמיים. אבל אני כבר אמצא פה, אז צריכים לדבר ככה יותר קצת. חז"ל אומרים על משה רבנו יושב בשמיים משחק השם ילעג למו. פרעה מתכנן מה לעשות. כל הבן הילוד האורות הזה תשלחו וכל הבת החיון, ואצל הגויים אז זה כמו שאיתנו בפיסור הולכים על פי האם, אז הם יקרים, לא אכפת להם, הגברים, העיקר הבנות, הם רוצים לקחת אותם, להפוך אותם למשל, להפוך אותם. וחז"ל אומרים, שבטיה עדות ישראל, היו אומות העולם לועגים, אם בגופם שלטו, ברוחם על אחת כמה וכמה, באה התורה ומעידה שגם בגופם לא שלטו. אישה אחת מבנות ישראל, אם אתה הולכת ונפכת למצרית, אתה מקבלת את כל הכבוד, ובניה לא היו עובדים עבודת פרך, ולא הייתה אישה אחת שהתבוללה. ועל זה כתוב בזוהר הקדוש, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים. בזוהר הקדוש מביא עוד דבר, שלא הפילו בלדותיהן. אתם תארו לכם, אישה צעירה בגיל 18 מתחתנת, כל שנה שישה ילדים, בגיל 24 כבר צבא בבית. אף אישה מהם לא הפילה עוברה. לא ביקשה לעשות את הדברים האלה כולם. ככה בעם ישראל, בתוך הצעות, בתוך הדברים כולם. מצרים הייתה טומאה רצוצה. משה רבנו גדל בבית של מלך, מלכות, ומשחק על הכתר של פרעה. מתחילים מה לעשות לו. בא הים, לקחו גחלת ולקחו אבן יקרה לדוק את התינוק הזה. אז משה רבנו עד הקטנותו לוקח את האבן יקרה, בא המלאך דוחף אותו לקח גחלת. שימו לב, אצל משה רבנו כתוב, ויגדל הילד ויצא אל אחיו וייר בסבלותם. יצא החוצה ורואה את עם ישראל שהם עובדים עבודת פרך. וייר בסבלותם, אומרים חז"ל, שלא קיבלו יום אחד חופש, לא קיבלו שבת. הלך לפרעה ואמר לו, אתה רוצה שיעבדו? אתה רוצה שיתרחו? תן להם יום אחד מנוחה, אז הולכים לעבוד יותר טוב. ובחר את יום השבת. ועד אנחנו אומרים בתפילה, ישמח משה במתנת חלקו. ועוד דבר, אומרים חז"ל, כשחטאו ישראל בעגל, הקדוש ברוך הוא לקח את כל הכתרים שלהם ונתן למשה, מורכח את הכתרים האלה. משה אמר, אני לא רוצה, די לי הכתרים שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, בשמיים נותנים ולא לוקחים, תשאיר את זה אצלך. והנשמה של משה רבנו הייתה הנשמה של כלל עם ישראל, ובשבת היו מחזיר לנו את הנשמות האלה. לכן נאמר, כעבד נאמן נתת לו, לוקח את הנשמות ומחזיר לנו. וזו הנשמה הנקרא שאנחנו מקבלים בשבת. משה רבנו
שכואב לו גדי צמא, הוא רץ אחריו, מרים אותו, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה לך לגאול בני ישראל. ואם אתם תקראו בפרשה למעלה מעשרה פסוקים שהקדוש ברוך הוא מתאר לו, ראיתי את עוני עם ישראל במצרים ושמעתי את זעקתם ושמעתי למדתי את זה שמצרים עבדים אותה וזכור לדברתי ואתה עליך. לא, משה לא הולך, לא רוצה ללכת. מה אתה לא רוצה? הקדוש ברוך הוא אומר לך, מה לא רוצה? שבעה ימים צריך לבקש ממך להתחנן, אסור להגיד תלכו רחץ עליך. אז כתוב יחר אף השם ומשה תעז עליו, לך. משה רבנו אמר, בורו של עולם, אני רוצה להיות בן ישיבה, לשבת, לשמוע שעורים, ליהנות מהשעורים של הרבנים, של הרמים. מה, אני צריך להכין שעורים, אני צריך לעבוד, אני צריך לתרוח, אני צריך ללמד, ואני אתן לי ללמוד בן ישיבה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא לכך נועדת, אתה נועדת לתת. וחז"ל אומרים, כשהקדוש ברוך הוא רצה לתת תורה למשה רבנו והעלה אותו לשמיים, ואחרי זה נתן את התורה, הבא השטן ושאל את הקדוש ברוך הוא, תורה היכן היא? אמר, הולך אצל בן עמרם. הולך השטן אצל בן עמרם, כמשה רבנו, תורה שנתן לך השם היכן היא? אמר, מי אני שישב איתי לתורה? לא אתה מדבר. חוזר שטן הקדוש ברוך הוא, מריבונו של עולם, אתה שלחת אותי לבן עמרם, הוא אומר, לא קבל. אמר לה הקדוש ברוך הוא למשה, משה, ודאי אתה? לא קיבל את התורה ממני? אמר משה לבוא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני, במחילה, אני אומר, אני פוסטה, אני דבר, קיבלתי תורה ממך ואני מעביר לעם ישראל, אני איך מעביר? אז זו לא תורה שלי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מכיוון שמחת עצמך תקרא על שמך שנאמר זכרו תורת משה עבדי. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, משה, אתה מקבל ואתה מעביר, אתה לומד ואתה נותן. אתם שימו לב, מספרים על הארי הקדוש שפעם אחד התנמנם באמצע סעודת שבת, היו פניו מהירים. אחרי שתעורר, שאלו תלמידיו את הארי הקדוש, הארי, מה פניך כל כך מהירים? מה התנמנמת? אמר, התנמנמתי ונשמתי עלתה לשמיים. מה עשת בשמיים? למדה תורה. אמרו, טוב, תגיד לנו מה למדת בשמיים, תגיד לנו. אמר, אם יהיה 400 שנה, ויש אומרים, אמר להם 600 שנה, יהיה לי זמן, אז אני אוכל להגיד לך מה שלמדתי בשמיים במשך הדקות האלה. לא לחינם חז"ל אומרים, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, משה רבנו כבר ידע שם, למד את זה. איך אפשר ללמוד זה ב-40 יום? את כל התורה כולה עד כל עד מה שתמיד עתיד לחדש, הכל זה למד משה רבנו עליו השלום. כל זה למד בתקופה קצרה, זה לא יכול להיות, אלא כלומרים לשם שמיים אדם יכול להבין יותר טוב. יכול... אדם שרוצה להכין שיעור לעצמו ללמוד, תלמד. אדם שרוצה להכין שיעור לתת לאחרים, יש סייעתא דשמיא לתת. יש סייעתא דשמיא. מבין יותר, ויודע יותר, מהר. נכון? יש הודהורות נתן בליבם. יש אדם שיודע, אבל לא יכול להסביר, לא יכול ללמד. אבל להורות נתן בליבם. אתם תשימו לב. משה רבנו מסרב. אומר לו, אני כבד פה וכבד לשון, ב
בראש חודש שבט, שימו לב, עומד משה רבנו וחוזר על התורה, ומדבר עד זין באדר. זה כבר חודשון. אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אתה לא רצית, אתה אומר כבת פה, אתה תמשיך לדבר. אם תרצה דברים אישיים שלך, פרטים אישיים שלך, אתה כבת פה רפואת לשון. ואיך אומרים חכמי חסידות? אילו משה רבנו היה לא כבת פה רפואת לשון, היו אומרים בשכנוע שלו, בדיבורים שלו, בהסבר שלו, הוא שכנע את עם ישראל לקבל תורה. הוא כבד בי חודשון. אבל אני לא מקשה על משה רבן חזר, אני רוצה להבין. יורד השטן ואומר לו למשה רבן, תורה שנתן לך, השם יחן היא. הוא אומר לו, מי אמר לכם, מי נתן לי, כלום. ובכלל, אני הייתי במקומו, הייתי בוחד בשטן, אני אומר, תסתלך, מה אתה רוצה? מה יש לך עם התורה אתה? מה יש לך עסק בתורה? לך! לא, משה רבנו עונה לככה, כמו משה רבנו. העניין הוא כך. השטן בא ואומר למשה רבנו, אני צריך לדעת איפה התורה, מה כתוב בתורה. אומר לו, משה, מה לך? אומר לו, בעד לו, מה לאנשים לעשות ההפך? אם אני לא יודע מה כתוב בתורה, איך אני אגיד להם לעשות להפך? אז אני רוצה ללמוד מה, תגיד לי מה להפך. זה מהלך המחשבה של השטן. איך כתוב על יוסף הצדיק, שיש נשא פוטיפר, כתוב בגמרא את הבגדים שמלבישתו יום אחד, יום שני לא מלבישתו. אני כל כך בתמימות שלי הבנתי, כמה האישה הזאת טובה, כל יום נותנת לו ליוסף בגדים חדשים, לפתות אותו. אומר רש"י על המקום, בגדים שלובשת כי ביום אחד מחפה, מחליפה זה לבגד יום שני, ואז השארת יוסף איזה שמלה יפה, זה מה לבש, מה ככה, ומשה ויוסף לא התעניין. אז היא לא נותנת לבגדים ללבוש, והיא רק עושה זה רק לעצמה. וחז"ל אומרים, יש שלושה מחייבים, הלל, אלעזר, אלחרסון, ויוסף. הלל, עני, אין לו מה לאכול, הולך לשיבה ללמוד. השומע של הישיבה אומר, רגע, אני היום פה, זה לא ישיבה שמקבלים מלגות, מקבלים כסף. היום אין תקציב, יודע מה המדינה עשה כל מיני צרות, אין כסף לישיבות. אתה רוצה לקנות שלם? אין לו מה לשלם. אז עולה על הגג, על הרובה, ושוב לשמוע דבר תורה משמע יבאות עליון. ליל שבת. אין להם רבנים מה לעשות, צריך ללמוד, אה? ליל שבת. ישים לומדים. בבוקר אומר לו שמעיה לאבות עליון, מה קרה? אין אור, אני לא רואה אור. מרימים עיניהם למעלה ורואים בצורת בן אדם. מיד עלו למעלה והורידו אותו. קפו! אז הם חיממו אש ואמרו, על זה מותר לחלל שבת. מה פירוש הדבר? את קודם כל קושיה על הלל. מי מתאים לך במסירות נפש כזאת למות של תורה? נכון, אדם כמות בועל, אין אדם לומד תורה עד שימית עצמו עליה, אבל למה ימות בפועל? אפשר כל כך התלהב מדיבור תורה, עד לא שם לב שיש עליו 2 מטרים של שלג. לא שם לב. אז כשהורידו, אמרו שם היה ואבטלו, מה? זה לא מגיע לו. מה? לא, מי אמר לו להישאר למעלה? אמרו לו, על זה מחללים שבת, הוא כל כך התלהב מלימוד תורה. אז כתוב שהלל היה עני ובקושי למד תורה. כשנהיה הלל, בא אחי ואומר לו, הלל, בוא חצי חצי אני אקח כסף, חצי חצי לימוד תורה. אז כתוב שאם אדם תומך במי שלומד תורה, לוקח חצי.
אמר לו אלה למתן איש את כל הון ביתו באהבה בוז גבוזו לו. מה זה בוז? למה לא? הרי אומרים בצל החכמה, בצל הכסף, אדם נותן, אדם תומך, מקבל. מה? למה אומר לו? אמר לו אלה כך, אם היית נותן לי כשהייתי עריץ הכסף ולמדתי תורה בגלל הכסף שקיבלתי ממך, מגיע לך. עכשיו שאני לומד תורה אני אמכור לך? בוז גבוזו, מה זה? שורה אחת של תורה, מיליונים של, מיליארדים של כסף לא יספיק. ללב כל אחד התורה. בוז גבוזו לא. תתמוך ולפני כן, בבקשה, אני מוכן. אתם תארו לכם. אדם שעוזר ותומך לאחד ללמוד תורה, אז לוקח שכר גם כן. אישה שעוזרת לבעלה ללמוד תורה, אז לוקח שכר, פרגן בהדי הוא. ואישה שמלמדת בינה ללמוד תורה, איך אמר הרב בידון על הרבנית שלו שעוזרת ומסייעת לגדל את הבנים תורה ולעד שמיים, אז גם כן לוקחת, שימו לב, האישה הזאת לוקחת מבעלה חצי, מהבן שלה חצי, מהבן שני עוד חצי, אז יש לה כבר אחד וחצי. ובעלה המשקל הזה חצי, פרגן, לוקחת לו חצי. נו, לכן כתוב, אם הבנים שמחה, אם יש לה שני בנים, אומר לבעלה, אני יש לי אחד וחצי, לך יש רק חצי. אז מה, החצי לוקח עשיר, חצי לוקח תשע, מה נשאר לי? מה נשאר לי? מה נשאר לי? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה לומד לשמע, אני שותף שלישי שלך, אני אתן לך. אני אתן לך. שנאמר להנחיל אוהבי גש ואוצרותיהם המלא. מה זה גש? יש 310, והתורה יש בה תרי"ג מצוות ושבעה מצוות דרבנן, יחד יהיה כתר, חצי יש. אומר הקדוש, אני אתן לך חצי, אתן לך מה שחלסה לך, שקיבלה אשתך, קיבלה הבנים, אני אתן לך חצי. להנחיל אוהבי יש. אירוע שבמר ואנימה גם לך אתן כסף ואוצרותיהם המלא, גם לך אני אשלם לך את הכסף. היה תלך אומר לעשיר, אני לא רוצה כסף ואני רוצה תורה, אבל עשיר עשיר לא מבין מה זה, מה זה לא צריך תורה. היה בירושלים, אני מספר כמו ששמעתי, היה ליפתא, מי שיודע מה זה ליפתא, ליפתא הייתה עיירה כולה גויים, מה מוסלמים היו גויים שם. אז יום אחד אבא אומר לבנו, בני תלמד תורה, דע לך נחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים, אם אתה לומד תורה זה כל כך חשוב, יותר טוב מזהב, יותר מכסף, לומד, לומד. הילד זה לומד, הולך לחנות, עושה גלידה, תן לי גלידה, נתן לו גלידה, שלם לי. אבל מהם אתה קוראים שבעברבי נשאר שהקונים נכנסים ברכות בתאומתם עד סוף השמורה הראשונה והתחיל לומר אותם שנה השנה זה הברכות ואבא שלי אומר זה שווה 10 זובים תהיה לעודף. הוא אומר לך משוגע, תביא כסף, מה אתה מדבר? טוב, הולך לאבא שלו, אבא מה עשית לי, מה הלכתי אצלו ולא עשה לי כלום, צעק עליי ובייש אותי. אמר טוב, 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 בסדר, קח אבנים תבואות ומרגליות, תלך לליפתא, ליפתא יש שם מגלים ערבים, איך תמכור בהם? דע לך, זה 1,000 שקל, זה 2,000, זה 3,000. הולך לליפתא, עם המסתורות הערביות, רואות איזה זכוכית כזאת מבריקה, זה כמה? 1,000. איך שוגע לך שכן? זה זכוכית, מה אתה רוצה 1,000 שקל? זו השנייה כמה? 2,000. תפש, אין לך. חוזר לאבא, התחיל לבכות, אבא, פעמיים צחקת עליי, שם צחקת עליי, פה צחקת עליי, למה כך אתה צוחק? אבל אין דבר, עכשיו אני אתן לך את מה שתתת לך אלה, תיגש לבורסה ברמת גן. אבל תדע לך, אתה ראשון ב-1,000, השני ב-2,000, תזכור, שלישי, 3,000, בסדר. הולך ושב בבורסה שמה, בא אדם שמבין ביהלומים, זה כמה, 1,000, תן לי, יש לך עוד, תביא לי. אבל אין לי עוד, תן לך 2,000, תביא עוד, תן לך עוד כסף. השני גם 2,000, 4,000 נתך, תביא עוד. חוזר לאביו, אמר לו, מה קרה? מותר שם מבינים ביהלומים, אז משלמים טוב.
אין ביפתע, מוסטורות, אחרים, לא מבינים ביד ימין. אותו דבר בגלידה שלך, המוחה לא הבין בערך של התורה. אני לא מבין בדבר הזה כולו. אז זה כלום. אבל תדע לך שכל לימוד ולימוד של תורה זה חשוב מאוד. אבל אני רוצה לומר לכם דבר, כתוב ידוע על, על אבן עזרא, שהצורה שלו, הדמות שלו, אני ככה, לא היה ניכר בגדלות שלו. אז יום אחד, ביום שישי, הלכת למוכר יין יהודי וקנה יין, קנה רביעית ועוד עוד קצת, אחרי שיספיק לו לקידוש בלילה ובבוקר ולהבדלה. ושם את, את הבקוק בחק שלו. נשמור על הבקוק. ראה אותו כזור אחד, שוטר פרסי. אמר לו, מה יש לך פה? אמר לו, יין. נראה, אמר לו. מורו, גנבת משהו אחר. אמר לו, אדוני, יין. נראה. לא, מה עשה מסכן? שוטר, הוציא את היין, נקח על שוטר, לקח את היין, פתח אותו, הריח, יין, סגר, חזיר לו. שלם לי. יין נסך. זה לא שווה כלום. שלם לי. אמר לו, מה עשיתי לך? לא שתיתי ולא אכלתי. מה אתה רוצה? יין נסך, צריך לצעוק. הוא צעק, צריכים לקצין של המשטרה. הקצין לא מבין, מה זה רוצה? מה אתה רוצה? מה עשה לך? צריך לצעוק. אמר, תלך לשופט שלום. הלך לשופט שלום. עוד פעם צועק. השופט לא מבין. לך למחוזי. הלך למחוזי. אני בתור שפט בגצים. לא מבינים. אמרו, זה לא עסק שלנו, זה עסק של רשח, לך רשח. טוב, הולכים רשח. הולכים רשח, רשח משחק עם החסרים שלו, שחמט. אז עומד עזרא מסתכל, אומר לו, אדוני השח, אתה טועה. אם אתה עושה מהלך כזה, אתה תשגה. הם ירצחו אותך. אומר, אני שח, אתה תעמד אותי, אני אלוף בשחמט. אומר, אדוני, אני אומר לך, אם תעשה ככה, אתה נכשל. באמת? השח הבין. אז אמר לו, תדע, אמר לו, בוא נשחק אני ואתה, אומר לו השח. אמר לו, עזרא, אני בקשר יש לי שקל. אם אתה תרצח אותי, אני אתן לך שקל, אני מה יכול, אין לי יותר מזה. אבל אם אני אנצח אותך, מה תתן לי? מה אתה רוצה? אמר לו, אני אמר לך, אני לא רוצה הרבה, אתה רואה את השחמט הזה, 8x8, בראשון תתן לי חיטה אחת, בשני תתן לי כפול שתי חיטים, בשלישי תתן לי כפול שישה חיטים, ברביעי תתן לי 12, אלא זה. אמר לו, בסדר, בסדר, משחקים. משחקים, ומגעים עד הקטע האחרון, כל הזמן אבן עזר מנצח, בקטע האחרון אבן עזר עושה שגיאה. והשח מנצח. עוד הפעם אותו דבר, עוד הפעם אותו דבר. אומר השח, אני מבין שאתה רוצה רק לכבד אותי, לא להעליב אותי בפני כולם, אני יודע שאתה ניצחת, מגיע לך. אמר לו, בסדר, תן לי. אבל תן לי מכונית מסע, ותן לי מחסנים. מה לך, אתה משוגע, מכונית מסע, מחסנים? אמר לו, כן, כן. אמר לה, עזוב, אמר לשר האוצר, תן לו. נותנים לו, מגעים בשורה השנייה של השחמט, כבר אין חיטה בכל פרס. אין. הולך שר האוצר, אומר למלך, אדוני המלך, אין לי נגמר לי. מה משוגע, מה אתה עושה? כל אדם, מה זה, מה אתה מדבר? אמר, נגמר לי. אמר, תמר, אבי מתמטיקאי מהאוניברסיטה, אבי אחד מתמטיקאי, אמר, למה שזה לא עושה שר האוצר? אמר, אדוני המלך, צחק עליך היהודי הזה, כל פרס כולו, את כל החטים שלה, לא יספיק לך לשלם לו את זה. אדם שיושב ולומד תורה, שימו לב, וידבר השם אל משה לאמור, הפשט חמישה מצוות עשה קיימתי. לא, וידבר זה אחד, השם שניים, בעוד וידבר זה כמו אבן עזרא. אל כמו אבן עזרא, יו, פסוק אחד, כמה שכר גדול אדם מקבל, כמה שכר גדול אדם מקבל. רק אדם ידע לו מה השכר, שהאדם לא יגיד אני לומד בשביל שכר, אבל צריך להאמין שיש שכר. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. יש פרס, אבל אני לא עובד על מנת,
אני עובד לפני שהכם ציווה. זאת חוקת התורה, כל התורה חוקה. חוק, השם ציווה ללמוד, אני לומד. השם ציווה אותי ללמד לחיים, אני מלמד. השם נתן לי את הכוח להסביר מעלת ארץ ישראל, חשיבות ארץ ישראל, אני אומר, אני עושה. מה כל הכישורים הקדוש ברוך הוא נתן לאדם, תנצל אותם. אתה אומר, אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יכול, כן יכול, אין לי יכול. היה פעם עשיר גדול, היו קוראים לו בג'וטו, זה עשיר מפורסם, שהוא לחם נגד עלילות דם בדמשק. אז יום אחד הוא נכנס לכנסת להתפלל, אין שם הרב, מורנו באברהם אנטבי, אז הוא אמר, אדם שצריך לקיים כל דבר ודבר, לא אמר, אני לא יכול, יגיד, אני לא רוצה. אין לא יכול. יגיד, אני לא רוצה. וכתוב בתורה, על יצר הרע, ואלך את תשוקתו, ואתה תמשול בו. אומר רש"י, אלך את תשוקתו, התשוקה שלו שצרה להכשיר אותך, ואלך את תשוקתו, ואתה תמשול בו. רש"י אומר, אם תצא! ובגמרא לקידוש למד, רש"י אומר, ואתה תמשול בו, אם תרצה תלמד תורה ותמשול בו. יש כוח לאדם לשלוט. אז על זה היה עשיר בג'וטו, נמצא באיזה מקום, אז הרב היה אומר את זה. אז הוא יצא, ואיך אנשים עשירים אומרים, אנחנו לא יכולים, החדות פתוחה, העסקים, העבודה, יכולים ללמוד. הם לא רוצים, ואומרים לא יכולים. אם ירצו, יכולים. כמו שאומר הפסוק. אז יוצא העשיר הזה עם אשתו, ואומר, מה מדבר הרב? מה אומר הרב? טוב, הם ממשיכים ללכת, ורואים עגלה של אחד מהשרים הגויים תקועה בשלג. אז מנסים להזיז אותה, אי אפשר. אז אמרו לעגלון של העשיר, תרד ותעזור. ירה, ומתחיל לצחוק, לא מצליח. אומר לו השר לבג'וטו, לעשיר, תרד גם אתה. אמר, אני מה, אני עשיר, אני מעולם לא נגעתי בעגלה, לא נגעתי בשלג. אמר, תרד, לא רוצה, ריח אתה לא סתירת להי, רד. אמר, אני לא יכול, אבל תרד. טוב, ירד. מנסה לדחוף, נו, עגלה זזה. אז בא הגוי, במקום שאמר, תודה רבה, אתה לא עוד סתירת להי. מותרה, סתירת לך הראשונה מגיעה לי, הסתירת השנייה, למה? אני עזרתי לך. מולו ששיקרת, אמרת לא יכול, אתה לא רצית. אמרו לו, אשתו, שמעת מה שמע לך הרב? עכשיו הנה לך למעשה, קיימת את זה. שמעת? אם תרצה, אתה יכול לשלוט בו. אומר רש"י, עדי לימוד תורה. תורה אש. אש של תורה. היתר הרע כתוב, פגע בך מנובל זה, מושכו לבית המדרש. מה? אתה מנובל לשיבה של מכון מאיר? מה פתאום? או לשיבה אחרת? מה זה? מה זה מושכו לבית המדרש? מושכו עד הדלת של בית המדרש. כי ראי לומדים תורה, יצרע, פוחד בתורה, לא נוח לו לשמוע אותו, בורח מהר. אז יעזוב אותך וילך. כוח של תורה, כוח של לימוד תורה, היא מכניסה, הופכת את האדם לקדוש, לטהור. מעלה יש, אדם יושב לומד תורה, האיברים שלו מתקדשים. האיברים שלו נהיים טהורים. האדם נהיה מתקדש ומתעלה. בלבד, שילמד לשמה. לשמה, יש שתי אפשרויות. לשמה, לשם המון, לשמה לשם כסף, זה מותר. אבל כתוב, כל מי שלומד תורה שלא לשמה, תהפך לו שיגתו על פניו, מקבל עונש. אומרים הסופות, שמה לקנטר. שימו לב, בשנה הקדוש, כל האותיות, הדפוס הראשון, כל האותיות כתב רש"י.
מגיע להלכות תלמוד תורה, אומר שרה הקדוש, אדם שלומד תורה, יברך, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם, שם המלכות, אשר קדישנו במותיו וציוונו, ללמוד תורה שלא לשמה, כדי שמתוכה אבוא לשמה. כך הוא עושה שרה הקדוש. נו, אין לך נשמה גדולה מזאת. אתה לא נשמה, הופך אותה לנשמה. רבותיי, אין לנו שיעור אלא תורה. להרבות בלימוד תורה, כל שעה פנויה לימוד תורה, זה חשוב מאוד. לדבר ברחוב, מחברך, מלכתך בדרך דברי תורה. כתוב על, הם הולכים ומדברים על אלישע ואליהו, ואחר כך בא רוח סערה, מה מדברים? כמה עולה שוקולד וכמה עולה לחם? דברי תורה. ואז עולה לשמיים ואליהו נביא בתוך דברי תורה. לחשוב דברי תורה גם כן טוב, ובשבה השם תרפה למעשה. אתם תראו לכם, אדם קם בשעה 4 לפנות בוקר, קורר, לא יכול לישון. אז הוא מתהפך במיטה שלו, בשמאל לימין, מימין ושמאל. הטוב יותר קום, תעשה לפי התדיים שתלמד. אבל הוא אומר, אולי אני אשן. מותר לו לאדם, כהוא בלי נטילת ידיים, כהוא ישן כל הלילה, לקום גם מוקדם, לא יכול לקום, לא רוצה לקום, תהרהר בדברי תורה. מותר לך להרהר בדברי תורה, בלי נטילת ידיים. זה לא נקרא מקומות המטורפים. שואל עבודי להם עליו השלום, מה שבדרך כלל קוראים הרד"א, ודוד אבו דרהם עליו השלום, שהיה לפני מרן בית יוסף, אומר, אדם לוקח כוס מים לשתות וברך שהכל יהיה בדברו, שם את זה ואחרי שעה עושה לו עוד פעם לשתות, אין כדי לומר ברכתי על הכוס הזה שהכל, ולא תברך עוד פעם. אז הוא שואל, אדם בבוקר מברך ברכות התורה, אגב אם לא לומדים, אז לא יודעים, חשבים שהכל. ואני מסיים, אחד הרבנים אמר כך, כתוב בגמרא, לאכלת וסבעת וברכת, ברכה אחרונה על האוכל, דאורייתא. אם אדם סבע ויספק אם ברך או לא ברך, חוזר ומברך. ברכה ראשונה, דרבנן. בתורה זה ההפך. כשם השם יקרא אבו גודל אלוקינו, הברכה הראשונה היא דאורייתא, הברכה האחרונה דרבנן. אז אומרים בשם הגאור, בשם הרב חידא. הכלל הוא, אדם כשבע צריך לברך לקדוש ברוך הוא. באוכל, לפני שאחד כאן יראה בדרבנן הברכה. אכלתי, שבעתי, דאורייתא. בתורה זה ההפך. מי שלא לומד תורה, אני שבע, אני יודע תורה, מה צריכים ללמוד, מה? אין תילה, עשית ככה, לא לוחצים עדיין. אין מה צריכים ללמוד, הוא שבע. מתחיל ללמוד תורה, הוא רואה שהוא רעב, שלא יודע כלום. ואז הוא צריך. תסתכלו ברבי יונה, ביונה חסיד, ביונה גרון דבר שערי תשובה. בפרושו לפרקי אבות. הוא כותב שם כך, אדם שלומד על מנת לעשות, אז מזכיר אותו ללמוד ולומד לשמור ולעשות. אדם הלומד, לא כזה סתם, אבל מזכיר בידו ללמוד ולמד. אז הוא שואל רבי יונה, וכך כתוב בנוסחאות שלנו. אז אם אדם לומד על מנת לעשות, מזכיר אותו לשמור ולעשות, והשני משמע שלא על מנת לעשות. אם לא על מנת לעשות, אז מה הוא משווה? כלום משווה. אומר רבי יונה כך, אותו שלומד על מנת ללמד על מנת, אז לומד, כתוב כך בתורה, אז אני מקיים. הלומד על מנת לעשות, לומד הלכה כמה ימים ושנים לדעת לקיים את המצווה כהלכתה, זה נקרא על מנת לעשות. לא סתם אני עושה נטילת ידיים, כלי כשר
או לא כשר, כלי סדוק, מוציא משקה, מכניס משקה, יש לפניי כלי פלסטיק וכלי זכוכית, ומה אני נוטל? יש לפניי כלי מפלסטיק וכלי מזהב וכלי מכסף, מה אני מברך? נכון, יש מי שאומר שבקידוש, ועושים בכנסת קידוש, אז לא היה מועיל לברך על הכוס הזה בורא פרי גפן, צריך כוס כסף, זה לא ככה. לא מועיל לקחת את הכוס לעשות ממנו נטילת ידיים, זה לא כך. אבל מה שכן ככה, אני אגיד לכם דבר מעניין. אדם לוקח כוס חד פעמי ושותה בו מים. ביום שישי אחר הצהריים, וזרק את זה לכיור, למשורה שבכיור. בא במוצא, בליל שבת, רוצה לקחת את הכוס הזה, לשטוף אותו, לקחת עד הפעם כוס מים. מוצא, אסור. ביום שבת לקחתי כוס חד פעמי, שתיתי בו מים, וזרקתי אותו, לא למשולש, לפח אשפה. וחסר לי את הכוס, אני מוציא אותו פח אשפה, שוטף אותו, מותר לי. מה אין שינה? בבין השמשות, הכוס הזה לא היה מוקצה, הכוס הזרקתי אותו בכיור, נהפך למוקצה בבין השמשות. נו, אתם יודעים את ההבדל בין זה לזה? נו, צריכים ללמוד? הם לא לומדים, לא יודעים? אתם תראו לכם. יבוא אדם, אומר, אני מחמיר, מחמיר, בשבת, כמו כל הפוסקים. יש לו בקבוק קולה, שם אותו בהקפאה ומציא אותו. ושם אותו בחוץ, עד שימאס וישתה. מי אמר לך זה מותר לפי כל הפוסקים? לפי דעת רמה זה בדיעבד. למה זה מניע? כפו, אז אסור לך לשים אותו באש בשמש. מותר לך לקחת את הקוביית קרח לשים אותה בתוך כוס מים, אבל לקחת קוביית קרח ולשים בתוך כוס ריקה שתהפך למים, לדעת לרמה לכתחילה אסור. ומתי לא רמת איך תדע את זה? אתה שם כדור קוביית קרח בתוך המים ולא נמסתה, אתה לוקח כפית ורוצה להמיס אותה, לרסק אותה, אסור. אומר השיבור למים, לא למדת, איך תדע? איך תדע? אז אני לא אמשיך הרבה, אגיד לכם בקיצור. היה פעם אדם, אמר בשבה אני ללמוד הלכות, אני לא אלמד ואשמע הלכות, אלך לשבעה ואשמע הלכות, אלך מתכנסת. מה? אני אבוא לשמיים, אגיד לא ידעתי הלכות, לא למדתי, גמרנו. טוב, אז הוא בא לשמיים, אז אמרו לו, תראה, נטלתי ידיים בבוקר, לא נטלתי, למה? מאיפה כתוב? אני לא יודע, צריכים את כל ידיים. לא הלכת לישיבה ללמוד, לא הלכתי. לא שמעת את הרשאה, לא שמעתי. ברכת? לא ברכתי. למה? לא יודע, לא ברך. למה לא למדת? אני לא יודע. לא למדתי. אז אמרו בשמיים, מה נעשה? מה נעשה לו? יש מלאך רע כמו האדם הזה. אמר לו, בסדר גמור, אתה לא למדת, לא למדת, אבל יש לך עוון קטן שלא למדת. אמרת עבירות הכל, אבל עוון קטן לא למדת. אמרו, נכון. אמרו, על העוון הזה 5 דקות בגהינם. אמר לו, אבל אני כאלה, מי הוציא אותי? אמר, אני אתן לך נייר. אמר, הנייר בגהינם זה ישרף. אמר, אני אתן לך על אסבסט שלא נשרף. הנייר שלא נשרף. טוב, נכנס. 5 דקות שחק על כל החברים שלו, איך אני אשחק על העבדים של מעלה, אתם נשרפים, אני עוד 5 דקות יוצא, אלה מחכים, מסתכלים, רואים איך זה רימה את המלאכים. כשגמר 5 דקות, עומד לתת, עומד השוער בגיהנם, השוער של גיהנם, אומר לו, איך כנס פנימה? אומר לו, יש לי פתק. לא, לוקח את הפתק, הופך את הפתק ככה, אומר, מה זה פה? כך? מה זה? אומר, כתוב פה 5 דקות. אומר השמר שגירם, אני לא יודע ללמוד, לא יודע לקרוא. מה, בגלל שאתה לא יודע לקרוא, אני אשאר בגהינם? אמר לו, כן, גם אתה עשית ככה. אתה אומר, אתה לא יודע לקרוא, אתה תשאר ככה. נו, עם קוצי בשמיים לא עושים דברים מהחזור מהעניין שלנו. רבותיי, ללמוד ולבד, לשמור ולעשות. האדם לא יסתפק, תכלל לא תתעול למעלה יותר. למדת שעה ביום, תוסיף עוד שעתיים. למדת שעתיים, תוסיף עוד. והגיד לבוא יומם ולילה. כל היום שלך יהיה הראש שלך תורה. אתה הולך לקלוט ירקות,
אתה אומר לו, כמה זה אומר לך? 20 שקל. השני מכר ב-11 שקל. אתה רוצה להוריד לו? שקרן? אסור לך לשקר. אסור לך לומר את הדברים האלה. תאמר, מוכרים לך במקום אחר זה וזה, אבל לא לומר את המחירים. תיזהר מהדברים האלה. אני מדברים קטנטנים האלה. אם אדם לא לומד תורה, אבל קצת שני, אם אדם ילמוד תורה, ואני אתן את ראש שלי כל מסכת שבת, כמה דפים יש בה. מסכת בבא בתרא, כמה דפים. הלכות שבת, הלכות דפים בשר. איך אני יכול לשמור? אומר הרי הקדוש, למדת הלכות שבת, אתה בורא מלאך ששמו שבת, והוא מזהיר אותך. לברום מלאך ששמו שבת, שמזהיר אותי, זה טוב. ועל זה אומר החיים הקדוש. זה אני מסיים. בליל שבת, באים הביתה, אומרים שלום עליכם, בואכם לשלום, משבתכם לשלום, ואומרים בצאתכם לשלום. יש עדות שלא אומרים בצאתכם לשלום. מה, אנחנו מגרשים את המלאכים? לא, לא אומרים. בסדר, רובם אומרים, בסדר, אומרים. אומר הרחיים הקדוש כך, מלאכים של ליל שבת באים, לוקחים את האדם, מלווים אותו מבית כנסת עד הבית שלו, ורואים שהוא מתנהג טוב, אומרים שבת הבאה, ככה הולכים, שלום. אבל מלאכים שאתה בורא מהמצוות שלך, הם נשארים איתך כל הזמן. שנאמר, כי מלאכיו יצווה לך לשמוך בכל דרכיך, כי מלאכיו יצווה לך מלשון צוותא, אומר אור החיים הקדוש, תמיד איתך, אתה בראת אותם, בזכותך הם נבראו. דבר חשוב מאוד. אומר בזוהר הקדוש, והשלם ניחומים פסוק, לא ולאו ולאו. כל פעם שאני קורא את הזוהר הקדוש הזה, אני מזעזע. אומר זוהר הקדוש, והשלם ניחומים לא, זאת אומרת, הוא חי, אני הולך לנחם אותו. ולאו ולאו, אז הוא מת. אז איך כתוב הפסוק והשלם ניחומים לא ולאו ולאו? אומר בזוהר הקדוש, שני מלאכים מלווים את האדם מגיל בר מצווה והלאה. עושה מצווה הם רוקדים, עושה עבירה הם כועסים, ועוד עבירה אומרים לו תלך מפה, אתה שרוח, אנחנו מדברים עליו, זה לא שווה כלום. חוזר בתשובה, המלאכים חוזרים, והשלם נחמים לו ולעבירה, אותם המלאכים שמתאבלים עליו. אולי ימשיך יותר, למה ככה? כתוב, ועשו לי מקדש שכנתי בתוכם. אתם תשימו לב, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו. אתה עושה עברה שם בורח ממך. הוא לא יכול לסבור את העברה שלך. אתה עושה מצווה השם שמח. אתה תגרש את הקדוש ברוך מהלב שלך? אתה? תחשב על זה, אז תמיד נחשב איך להתנהג כל הזמן. אז איך אני יכול לעשות? תלמד תורה, מלאכים מלווים אותך, הם ישמרו אותך שלא תיכשל בשום דבר. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, כולם, כל עם ישראל, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות. אנחנו צריכים להיזהר. היום יש מילת התנתקות, התנתקות, אני לא יודע מה זה. להתנתק מהתורה אי אפשר. להתנתק ממצוות אי אפשר. להתנתק מארץ ישראל אי אפשר. אומר הרוחים הקדוש, אומר הרוחים הקדוש, אני כותב את הספר שלי ואני לא מסכים שיחקו עליי, ואני מסכים איתו. הוא אומר כך, כי לך וזרעך נתתי כל ארצות האל, לך ולא לעשיו, לך ולא לישמעאל. ארץ ישראל שייכת לנו, לא לעשיו ולא לישמעאל, שייכת לעם ישראל. אבל היום מדברים ושמדברים, אנחנו על ידי לימוד תורה, על ידי שנלך ברחוב ונלמד וללמוד תורה ונלמד תורה, נהפוך את האווירה של תורה, ואז ואני זאת בריתי, ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן.